טוב, זה לפני הצבעים של הקרמיקה באמבטיה. שימו לזה צבע, איזה חום, איזה מזרזע. יש פה גם דוש. קטן. זה לפני הצביעה, עכשיו אנחנו נראה אחרי. הלאו, וברכה. אריה, היי. כן. אוקיי. טוב, הנה אנחנו צובעים. שימו לב עם הרולר. זה עבודת יד. רואים? הרולר נכנס לפוגות, גם הפוגות נצבעות, מה שלא נצבע עוברים על זה ב-X כמה פעמים עד שהצבע חודר לתוך הפוגות ואז גם הפוגות נצבעות, הפסים האלה. זה מאוד חשוב שהפוגות נצבעות, זה מאוד מאוד חשוב, את לא יודעת כמה, כי היתרון בזה, שפה אף פעם לא השחיר לך הרובע. ואת גם לא צריכה להחליף את הרובע. הבנת? אז זה יתרון חשוב מאוד. שהפסים האלה נצבעים. זה לא קל לצבע את הפסים האלה, את יודעת? כי צריך לעבור. כאילו זה צריך לעבור ממש, קובייה קובייה, את רואה? כן. ולמלות. עבודה קשה יש לך. מאוד. למלות, ואם לא מתמלא, אז אתה עוד פעם ועוד פעם שזה מתמלא. זהו, זה הצביעה, זה הצביעה האפוקסית. אפרופו, העליתי לך את הסרטון של השירותים ביוטיוב. מזמן. ועשיתי עריכה. זה נראה ממש... נראה ממש... זה עדיין יסוד. כן. ומתחיל לקבל, אתה רואה את הלבן איזה אור זה נותן בה. חבל על הזמן, זה פותח את הכל. שכבר ראשונה, כן. אבל זה... רואים שזה הולך לפתוח הכל. כאנרגטית. לגמרי. זה פותח, או. טוב, אני מפסיקה. כן, כן. זו אחרי הצביעה של הקרמיקה. זה אחרי, תראו איזה יופי. רואו את הקירות לבנות, מבריקות ויפות. זה החלל של הדוש, כולל התקרה למעלה כמובן, מסביב כל הדוש הזה. פשוט נראה אחרת לגמרי, אין מה להשוות. חלל לבן, נקי, מבריק, מצבע חום, כהה, נהפך להיות לבן מבריק. פשוט מהמם, עוצר נשימה, זה נראה באמת יפה, חדש, אין מילים, פשוט אין מילים, עושה מאוד, זה מה שצריך להיות, חדש, לבן, מבריק, זוהר, יפה, ואני משמח שנהנתם לראות את הסרטון הזה. ואנחנו נשתמע בעבודות אחרות. תודה.